כמה שבועות, אז פרץ כזה של אלימות מכל צד, ומצד שני, אתם המתנדבים במסיק זיתים, והזית הוא בדיוק הרי הניגוד לאלימות, והוא סמל השלום. איזה דיסוננס יכול להיות יותר גדול מזה? אני מכיר חלק מכם, הייתי בשנה רק פעם ראשונה, יצא לי ביום שישי, אני מכיר כמה מכם, אחרים שלא פה. אז בשם ההנהלה, שאני חבר בה, רציתי פשוט שתי מילים, להודות לכולכם, באמת מקרב לב, ובמיוחד לכמה מכם שממלאים למיטב ידיעתי, אני מתנצל אם אני אחסיד מישהו, את תפקידים שונים בעניין המסיק. אני אתחיל לפי הסדר פה, אז אבו רמי, כולם מכירים אותו, באמת שר התחבורה שלנו. יחיאל, שעד לפני זמן קצר שימש כמנהל מחלקת השטחים, והיה בין השאר גם אחראי בענייני המסיק, אבל עוד עניינים אחרים בשטחים. באמת יחיאל, תודה. זכריה, שארי כבר הזכיר אותו, ואריק, שאימא, הוא דיבר על זכריה כמי שלא צריך להציג אותו, אז אריק זה מובן מאליו. אריק, אני רוצה להגיד דבר אחד, במסגרת תפקידי בהנהלה, אני חושב שאני נטלתי חלק רב בעובדה שאריק הסכים אחרי מסע של שכנועים לקבל את התואר רב בכיר ונשיא של העמותה שלנו, אדם כל כך גאים בו. אז לכולכם ברכות מקרב לב. תודה רבה.